במזרח התיכון. זה לא דמוקרטיה יחידה, לא. הגיע הזמן שהאנשים ייקחו את המושכות ויתחילו להתוות מתווה נכון, כי אם הילדים האלו והדור הבא לא יגדל בשכונות שהן באמת אמורות להכיל שם ילדים, שיצא מהם הרבה תקווה לחיים טובים, אז האנשים האלו ילכו בדרכים שהם גם המגזר הערבי סובל מהם, וזה האלימות. אנחנו רואים עד כמה הפשע והאלימות משתוללת במגזר הערבי, וזה מצביע על צורת החיים שהחיים גרים בתוך השכונות. השכונות שלנו הן חסרות מהרבה דברים, גם בלוד, גם ברמלה, גם בכל המגזר. תקציבים, אין תקציבים בהשוואה לצורך ולמה שהמגזר הערבי צריך. אנחנו צריכים שיהיה ייחול יותר, וצריך להיות מתן יותר לתקציבים על מנת לשפר ולהחזיר ולו חלק ממה שמגיע לתושבים הערבים. כולכם פה בעיר רמלה ולוד ויפו, אלו ערים שנקראות מעורבות. אני בתור חבר מועצה מהעיר רמלה נפגשתי כמה מפגשים וביקשו לצערי הרב שיקראו להם ערים משותפות. אם הערים האלו לא מעורבות ואתם רוצים להפוך אותם למשותפות, אז גם במאבק הזה אני קורא לכל לודאי שיגיע לפה. זה לא מאבק רק של ערבים. הערבי הזה הוא משרת אותך אולי גם במוסך, משרת אותך גם במסעדה, עובד איתך במפעל, אולי גם מטפל בתור רופא בבן שלך, באמא שלך, באחותך, וזה דבר חשוב. אם אתם מחפשים שנהיה בערים משותפות, צריך להיות שיתוף פעולה כנגד כל מה שמתחולל במגזר הערבי ולהפסיקו. ולרשות המבצעת שאנחנו מממשים את הבקשה